קוראים לי עופרי צור, אני אחותו הגדולה של סרן אמיר צור. פרק חד פעמי שזכינו לנשום, לחבק ולאהוב במשך 23 שנים. נפל יחד עם שלושת חבריו מסיירת מטכ"ל בשבת האלימה העינים בכפר עזה. מועדים נוספים שנלחמו במסירות ובאומץ בתוך כאוס גדול ששון האזרחים עומד לנגד עיניהם. הוא והם גיבורים, אנשי העוטף שהגענו בגופם על משפחותיהם. הם גיבורים, חרדים, בדואים, שהתעקשו להגיע תוך לרוף נפשם כדי להציל חיים של רבים. הם גיבורים דרוזים שנלחמים בשורה הראשונה למרות חוק הלאום המדיר. הם גיבורים החברה האתיופית שספגה בדעות רבות של לוחמים למרות תחושת השקיפות שרבים מהם חשים ובצדק. הם גיבורים נשים ואימות שנמצאות בעורף. הם גיבורות מכל קצת החברה בישראל, רואים ניצוצות של גבורה שמתלכדים לאור גדול. קשה לראות ניצוצות של גבורה בנבחרי הציבור שלנו שקראו להצפיק אלופים, בוגן, רעים, בשעת זרום זו, התנהגות הממשלה משרתת את מטרות המלחמה. רעים, בשעת זרום זו, הממשלה באמת פועלת ורעה לחיפותה וחוסנה של החברה שלנו. אני מאמינה בכוחנו כאזרחי מדינת ישראל. אנחנו נקום ונצליח שיהיה פה באמת טוב. אני תולה בנו את התקווה, והתקווה מצויה ברווח שבין השבר ותיקונו.